אז מהו משין גידגן, אקוורדה, אקוודבי, חלי מינדרוס, קוויץ' רבי, זוג של פטירדה, זוג של פטנבי, אסק קלי, ארדה מגדבס, ארץ מיסטוויס וצץ חנדבי, שמת עונת סיקביליסה, מעץ, ארץ ארץ וצדבי. רומא ובכי שניירי, סחת מיסת דמי סחס, אמת מיברס, תאווי מיסי, קבת צ'מת מומינחס, אסק קלי שמיקרנס, סוג של סולט מס, סוג של אחס, רעד גן תאווי ארמומי קלאבס, חמלי צודת מומינחס.